בוקר טוב לך. בוקר טוב. להתראות. להתראות. שלום לתלמידי כיתות ו' היקרים, שמי מרגלית ואני מנהלת בניין אתנה בחטיבת הביניים בתיכון עירוני ה'. אני מקבלת את פניכם בברכה לבניין אתנה. החלטנו שכל כיתות ז' בשנה הבאה ילמדו בבניין אחד ביחד. זאת כדי לייצר לכם סביבה לימודית, חברתית, נעימה, מוגנת ובטוחה. אנחנו נמצאים בשנת בר המצווה. אנחנו עורכים שפע פעילויות סביב נושא בר המצווה. תלמידי כיתות ז' השנה הלכו כבר למכון בר מצווה והיו בפעילות חברתית, לימודית וערכית, מהנה ופוריה. בהמשך אנחנו עושים את עבודות השורשים ביחד עם המשפחות, ובסיומה של השנה טקס חגיגי ענק עם כל המשפחות של תלמידי כיתות ז'. מלבד לימודים יש לנו פעילות חברתית ענפה מאוד. אז כך שאנחנו מציינים את החגים שלנו, הן בכיתות, אם זה ט"ו בשבט, יהיה לנו סדר ט"ו בשבט בכיתות, יהיה לנו טקס, יהיה לנו ערב זמר. כל חג וחג אנחנו מציינים בצורה מיוחדת. ראש חודש עברי אנחנו מציינים בתלבושת חופשית. ודאי תמיד תשאלו, מתי תלבושת חופשית ראש חודש עברי? מצוין על ידי תלבושת חופשית ועל ידי קבלות שבת. קבלת שבת מדי חודש בראש חודש עברי. אנחנו מקבלים את פניכם בברכה, אנחנו מאמינים שתהנו כאן, תלמדו, תתפתחו, תשכילו, תמצאו מקום נהדר, מוגן, מוגן מבחינה חברתית, מוגן מבחינה אישית, ותהנו, תצליחו בכל אשר תפנו. להתראות מבניין אתנה.